הוא קרא לי את החולצה! הוא קרא לי את החולצה! תפסיק להגיד על הידיים, תוריד ידיים! הוא קרא לי את החולצה! על מה? עם משפחה עם שלושה ילדים! איפה הטק שלך? משפחה עם שלושה ילדים! תעזוב אותו! הוא קרא לי את החולצה! הוא לא מאיים עליך! הוא קרא לי את החולצה! הוא לא מאיים עליך! יש פה שלושה עדים! יש פה שלושה עדים! תעזוב אותו! הוא קרא לי את החולצה! תקשיב, קח את העיל, תעזור לי! אל תרים עליו ידיים! אל תרים עליו ידיים! אל תרים ידיים! אל תרים ידיים! אל תרים ידיים! הוא מרים עליו... אני מצנן את זה! מרים ידיים! מרים ידיים! הוא מרים ידיים! על שום דבר! תן לי לצלם! בדיקה שגרתי! תן לי לצלם! ברמזור! ברמזור אדום! הוא בא להגיד לי הוראה! לעצור ברבב! אתה מרים ידיים! מרים ידיים! הוא מרים ידיים! מרים ידיים! תוך כדי רמזור אדום! תוך כדי רמזור אדום!